מיד בינינו. זה יגיד הערב הגדול בחייה. מני מיד בערוץ 3. הערב בערוץ 3 ב-8:25 נני, ב-8:50 כסף קטלני, ב-9:35 קפה פריז, וב-10 יאיר לפיד חי ב-10. הסדרות הטובות ביותר בעולם, ערוץ 3. הערב בקפה פריז המשפט מתחיל. מהי טובת הילד? והכפפות יורדות. עם כל הכבוד למר אדם חן, אין לו שום מעמד לבית המשפט הזה. זה פשוט לא ייתכן. עליו לצאת מהאולם. קפה פריז, הערב, ב-9:35, ערוץ 3. לעבור לצד השני, לשחק משחק כפול, ולשלם. תרמית המיליונים, הערב ב-10 ערוץ הסרטים. הערב, בכסף קטלני. ריק מכניס כללים חדשים למשחק. אני יודע בדיוק איפה מחזיקים את הבן שלכם. ראיתי אותו בתמונה. מדובר פה בבן של אחותך, תמר היא אחותך. כסף קטלני, הערב, ב-8:50, ערוץ 3. יש דרך אחת בה תוכל לראות בו זמנית מלרוז בערוץ 3, את אייל ברקוביץ' בערוץ 5, ולוויתנים בערוץ 8. שכפול גנטי. במחשבה שנייה, אולי כדאי שתתקשר לערוצי זהב. ערוצי זהב נותנת לכם מבצע חם בתחילת החורף, שתי שלוחות נוספות חינם, ובנוסף, פטור מדמי המנוי עבור השלוחות החדשות ל3 חודשים. לא צריך לריב על השלט, התקשרו עכשיו. ערוצי זהב.